רואה, זה מופע של פעם בחיים, הרבה נגנים, הרבה חומר, גם הכינורות מטורקיה, ו... 16 לשמיני זה הופעה שאני פעם ראשונה פותח קופות, בעצם פעם שנייה אחרי שעשיתי הפקה לפני 10 שנים באדום 6, זה הפקה שנייה שאני פותח קופות. אני נסעתי, טסתי עד לטורקיה, להקליט שם את הכל, הכל מהכל, כולל הכל. ואני מאוד מאוד נהנה לעשות את העבודה הזאת, שקיבלתי, כמו שאומרים, זמר מקבל במה של חוץ לארץ. עכשיו זה הכנות לקראת ההקלטות להופעה ברדינג 3, 16 לשמיני 2016. אני רמי עזרא, אני מעבד וקלידן, אני עובד עם רוב האומנים בישראל, ותמיר זה חבר מאוד מאוד טוב שלי, שהוא זמר שנים, ומי שמכיר אותו וגדל עליו יודע שהוא מאוד מאוד מתוקתק בהפקות שלו, מאוד פדנט, אוהב שהכל מאלף עטף מתוקתק, עם איזה מוזיקה, עם איזה נגנים, עם איזה עיבודים הכי טובים שיש. הוא טס לטורקיה אין ספור פעמים בשביל להגיע לתוצאה הסופית הכי הכי מושלמת והכי טובה. כן, כי זה לא פשוט. אנחנו עובדים הכי יסודי שיש פה, הכי צוות הנבחר, גם סמנר וגם צוות סמוס פרינס, הכי עובדים הכי משתות שיכול להיות, הכי זרזים והכי נקנים והכי מדויקים. אני נמצא פה עם אחד הכנרים הגדולים, אם לא בעולם, לא בטורקיה, בעולם, כל ארצות ערב, הוא עושה להם את הכינורות, אם זה שירין עבדואב, אם זה זמרים מאוד מפורסמים בחו"ל, וזה חוסן מסטרבוס טרינקס. מה הקהל הולך לראות במופע הזה? אתה בתור המעבד של כל ההפקה המוזיקלית, חוץ מנגנים החיים שיהיו על הבמה, אנחנו מקליטים היום את אחד הכנרים הטובים, אם לא בעולם, מבחינת המוזיקה המזרחית, הטורקית, הערבית, נכון? את קבוצת כנרים אנחנו מקליטים. שזה איסטנבול? איסטנבול סטרינגס, שזה אחד הכי טובים בעולם, אפשר להגיד, מסגנון שלהם. אני עשיתי הרבה הפקות, אבל ההפקה הזאת שאנחנו הולכים לעשות, זה מיוחד, אני לא עשיתי עדיין. לא, היו לי פשוט אפשרויות מבחינה כלכלית, מבחינת יכולות כלכליות ואפשרויות שנגנים שביקשתי בהם, לא היו להם אפשרויות. כאילו ביקשתי. זה היה החלום שלי, אתה הפקת לי למעלה מ-10 אלבומים, ותמיד עלה לי בראש ובדמיון ובמחשבות שאתה בא איתי לטורקיה לעשות איתי מופע שעוד אף אחד לא עשה איתי. ואני מודה לך פה גם מכל הלב. על כל ההשקעה שלך, על כל הזמן, על כל איך אומרים, הכתיבת תאבים, שזו עבודה מאוד מאוד קשה, אפילו יותר קשה מהעיבודים. ואני יכול להגיד לך דבר אחד, אני מאוד מעריך אותך, ולאשתי היקרה, אורית גל, תודה לך מכל הלב, על כל הסבלנות, על כל ההשקעה שלך, על כל האמון שלך בי, אני מאוד אוהב אותך ומאוד מעריך אותך. היא בעליך אוהב תמיר גל. שזה באמת מופע שעולה הדבר כזה, ובעזרת השם, בשם השם נעשה ונצליח. זה מופע שהשקעתי פה את כל כולי, לא סטנדרט, הרבה מעבר למה שהייתי צריך לתת ומעבר להכל. אז אני רוצה לראות את כולם ב-16 לשמיני 2016, שלישי הבא. יום שלישי הבא, פעמיים כי טוב, תמיר גל מגיע לרדינג 3 בליווי 15 נגנים, עם הטובים ביותר. ב-16 באוגוסט נפגשים ברידינג 3 עם תמיר גל בקונצרט ענק שלא היה כמותו בישראל. רידינג 3 ב-16 לאוגוסט.